שלום לכולם, שמי סגי מוקי, אני אלוף העולם ומדליסט אולימפי בג'ודו. כולנו חווים את האובדן ואת הצער הגדול שמדינת ישראל נמצאת בו. אנחנו הספורטאים האולימפיים מחויבים יותר מתמיד להתאמן קשה ולייצג את המדינה. אך יחד עם זאת, להירתם, לתמוך ולחזק את עם ישראל. אז אתם מוכנים? אתם הולכים להצטרף אליי לאימון קצר, כי אין כמו פעילות גופנית בשביל לחזק את הגוף והנפש. יאללה, מתחילים. לפני כל אימון, אני כספורטאי מחויב לעשות חימום. אני מגיע שעה לפני כל אימון בשביל לחמם את הגוף בצורה מיטבית, בשביל למנוע פציעות, בשביל שהגוף שלי יהיה מוכן לקראת האימון ולתת את ה-100% שלי. אתם מוכנים? אנחנו נתחיל בחימום לכתפיים. אנחנו מסובבים את הכתפיים קדימה בצורה הזו כ-10 פעמים. מי שסיים, אחורה, בצורה הזו. אנחנו משתמשים המון עם הכתפיים והן צריכים להיות מאוד מאוד חזקות. ועכשיו, תרגיל קורדינציה. יד אחת הולכת אחורה ויד אחת הולכת קדימה, ואנחנו נעשה את זה בו זמנית, בצורה הזו. זה לא פשוט. מי שסיים 10, לכיוון השני. אוקיי, חיממנו את הכתפיים, עכשיו אנחנו נלך לחמם את הברכיים. אנחנו מסובבים את הברכיים בצורה הזו, בצורת מעגלים, אנחנו מצמידים את כפות הרגליים בצורה עיגולית לכיוון אחד, מסיימים, הולכים לכיוון השני. 10 כל צד. סיימנו את זה, אנחנו עוברים לצוואר. 10 סיבובים לצד אחד. סיימנו, עוברים לצד השני. בתרגיל הבא, אנחנו מחממים את הגב התחתון. חשוב מאוד לחמם את הגב התחתון בג'ודו, כי יש הרבה עומס על הגב. תחשבו שאני צריך להרים את היריב שלי, שהוא שוקל פלוס מינוס, כמו שאני שוקל, 81 קילוגרמים. ובנוסף לזה הוא גם מתנגד. זאת אומרת שיש על הגב הרבה יותר עומס מהמשקל הזה, ולהטיל אותו. זאת אומרת שהגב צריך להיות מחומם מעולה. אנחנו מחממים את הגב בצורה הזו, מנסים שהאגן שלנו יישאר במקום, ורק לזוז עם הפה לגוף העליון. 10 סיבובים לכל כיוון. סיימנו כיוון אחד, אנחנו הולכים לכיוון השני. אחרי שסיימנו את התרגיל הזה, אנחנו נמשיך את תרגילי החימום שלנו על הקרקע. אנחנו שמים את שני הברכיים בצורה הזו. בהתחלה זה קצת קשה, אז אפשר להיעזר עם הידיים, ואנחנו מעבירים את הברכיים מצד לצד, בלי להזיז את כפות הרגליים, הן נשארות במקום, בצורה הזו. אני לא רוצה שתזיזו את כפות הרגליים, התרגיל הזה נועד לפתוח את האגן, שהוא יהיה יותר תנועתי, בצורה הזו. עכשיו, למי שזה קל, אני יכול לעשות את זה גם בלי ידיים, בצורה הזו. אנחנו נעשה סך הכל 10 פעמים. התרגיל הבא שאני הולך להראות לכם הוא אחד התרגילים הכי חשובים לחימום. לשורש כף היד, אנחנו משתמשים הרבה מאוד באחיזות, ואנחנו צריכים לחמם את כפות ידיים שלנו טוב טוב. אני עושה את זה בצורה הזו, אני ממש מאלתר, אני לא מחויב לעשות את זה. לפעמים על שורש כף היד, מאחורה, לפעמים אני עושה גרופים רק על האצבעות, בשביל לחמם טוב טוב. אנחנו נעשה את זה במשך חצי דקה, בשביל לחמם טוב טוב לקראת האחיזות. תרגיל החימום הבא שאני הולך להראות לכם, אתם צריכים פרטנר ושני כדורי טניס. התרגיל הזה עובד על קורדינציה. אנחנו נדגים לכם אותו ותנסו לעשות אותו גם. הוא צריך לבלבל אותי, הוא זורק פעם אחת כדור אחד, פעם שני כדורים, ואני צריך לתפוס אותם. מוכן? בצורה הזו. אז כל מה שאתם צריכים לעשות, תודה רבה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעשות את החימום הזה טוב טוב, לא לוותר לעצמכם, כי החימום הוא חלק גדול מהאימון ואתם צריכים לעשות את האימון טוב טוב טוב. קדימה, בואו נעבור לחלק הבא. אחרי שהתחממנו, אנחנו מוכנים ואנחנו יכולים להתחיל את האימון.
הגענו לחלק של הכוח. בג'ודו אין מה לעשות, אנחנו צריכים להיות חזקים, ואנחנו מתאמנים המון בחדר כושר, אבל הנה כמה תרגילים שכל אחד מכם יכול לעשות בבית. או בבית ספר, או בכיתה, או בכל מקום שאתם נמצאים. התרגיל הראשון, אנחנו נעבוד על הכתפיים. כל מה שאתם צריכים זה תיק, בקבוק מים, כל דבר שאתם יכולים להרים למעלה. אנחנו נתפוס את זה בצורה הזו, ואנחנו נעלה למעלה את התיק ונוריד בצורה הזו. אנחנו לא נשתמש ברגליים, כי אנחנו רוצים להפעיל רק את הכתפיים. אנחנו נעשה 10 חזרות בצורה הזו. בג'ודו אנחנו חייבים כתפיים חזקות, כדי למנוע פציעות. התרגיל הבא שאנחנו הולכים לעשות הוא לחזק את הרגליים. כל מה שאתם צריכים זה 3 גלילי נייר טואלט. שמים אותם אחד על השני, ובצורה הזו עומדים על רגל אחת, שומרים גם על היציבות, תופסים מיד את הרגל השנייה, ויורדים עם הברך לגליל נייר טואלט. מי שזה היה לו קל, יכול לשים גליל אחד בצד, ולרדת לנייר טואלט פה. את התרגיל הזה אנחנו נעשה 5 חזרות, כמובן שגם ברגל השנייה. אנחנו לא פוסחים עליה. התרגיל הבא, אנחנו נרד למטה. אנחנו נעבוד על הקור, על הבטן, על הגב. כל מה שאתם צריכים זה גליל נייר טואלט אחד. אתם מחזיקים אותו בצורה הזו. רגל ויד מתיישרים ומתקפלים למעלה. המרפק שלי נוגע בברך, בצורה הזו. אנחנו עושים איזה 10 חזרות. אחרי שסיימנו 10 חזרות, אנחנו עוברים לצד השני. אותו דבר פה. יד ורגל מתיישרים, מרפק נוגע בברך. אחרי שסיימנו גם את זה, 10 חזרות, אנחנו עושים אלכסונים. ברך ימין למרפק שמאל. זה מתיישר, נוגעים בגליל וחוזרים. 10 חזרות, אותו דבר גם בצד השני. בצורה הזו. עכשיו בשביל התרגיל הבא, אנחנו צריכים 6 גלילי נייר טואלט. אנחנו צריכים 6 גלילי נייר טואלט בצורה הזו. אנחנו יורדים לשכיבות צמיחה. עכשיו אנחנו עושים שכיבת צמיחה אחת. עולים עם יד אחד, מפרקים את הפירמידה. מפרקים את הפירמידה. בצורה הזו. ולמי שיש כוח, נסדר את הפירמידה בחזרה. אלה היו תרגילי הכוח שלנו. אני מקווה שאתם תיישמו אותם טוב ותתחזקו גם כשאתם בבית. הגענו לחלק העצים של האימון. זה החלק שבו אנחנו מעלים את הדופק, אנחנו צריכים כושר גופני, ולמי שזה טיפה קשה והוא מרגיש שהנשימות הופכות להיות יותר כבדות, שלא יוותר לעצמו ושינצח את זה. אתם מוכנים? אז לחלק הזה אתם צריכים 6 גלילי נייר טואלט וחגורה. במקרה הזה זה חגורת ג'ודו. אצלכם בבית זה יכול להיות כל חגורה, זה יכול להיות גם חולצה, מגבת, כל דבר שאפשר לפרוס אותו בצורה הזו. אנחנו נדגים תרגיל, ובסוף אנחנו נשלב את כל התרגילים כמערכה אחת. אנחנו נתחיל את התרגיל הראשון, שני הרגליים עוברים מצד לצד במשך חצי דקה. בצורה הזו. שימו לב שאני נעזר עם הידיים בשביל לקפוץ מצד לצד. בג'ודו אנחנו צריכים כושר גופני, כי קרבות נמשכים בצורה מאוד ארוכה. לפעמים קרב אחד יכול להימשך יותר מ-10 דקות. ותחשבו שאנחנו נאבקים אחד בשני והכושר יכול להכריע פה.
אז אחרי שסיימנו את התרגיל הזה, אנחנו עוברים לתרגיל הבא. תרגיל הבא, בצורה הזו, אנחנו מנסים לגעת כמה שיותר בגלילי נייר טואלט, אנחנו גם סופרים את זה, במשך חצי דקה. בצורה הזו אנחנו מתכופפים ונוגעים, בצורה הזו. שימו לב שאני עושה את זה בצעדי רדיפה, ואני לא רץ אליהם. והמטרה, לגעת כמה שיותר. בג'ודו יש המון תנועות, לפעמים הם בתנועה הצידה, לפעמים הם בתנועה קדימה, וזה תרגיל שיכול לעבוד על חלק מהתנועות של הג'ודו. אחרי שסיימנו את התרגיל הזה ונחנו, אנחנו עוברים לתרגיל הבא. שימו לב, יש פה שישה גלילי נייר טואלט. אני רוצה שתפזרו אותם בצורה הזו. ועכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעמוד על רגל אחת ואנחנו נסדר אותם באמצע כמה שיותר מהר. בעזרת רגל אחת בלבד, אנחנו קופצים רק על רגל אחת. שימו לב בצורה הזו. אחרי שסיימנו, אנחנו נפזר את זה ונעבור לרגל השנייה. זה התרגיל האחרון. התרגילים הם לא פשוטים, שימו לב, אני בטוח שהם יאתגרו גם אתכם. עכשיו אנחנו נעשה את כל התרגילים כמקשה אחת. תהיו מוכנים, אנחנו מתחילים. אני מקווה שהצלחתם לעמוד בזה. תודה. הגענו לחלק האחרון של האימון, שלב המתיחות. זה החלק שאנחנו נותנים לגוף להשתחרר, חלק יותר רגוע, חלק שמונע פציעות. אז בואו נתחיל. אנחנו מתחילים בפיסוק בצורה הזו, ואנחנו סופרים 10 שניות לכל מתיחה. אנחנו יורדים לרגל אחת, מנסים לגעת עם המצח בברך. סופרים עד 10, ואנחנו עוברים לברך השנייה. פעם אחרונה בתרגיל הזה, מנסים להגיע כמה שיותר קדימה וסופרים עד 10. מפה אנחנו מצמידים את הרגליים, רגל אחת מגיעה לפה. מאחורי הברך בצורה הזו. המרפק מגיע מהברך, מנסה להגיע מאחורי הברך פה, ואנחנו מסתובבים לצד השני. עשר שניות, אותו דבר בצד השני. התרגיל הבא הוא תרגיל מאוד חשוב לעמות, אנחנו משתמשים בג'ודו בהרבה אחיזות. העמות שלנו נתפסות ואנחנו חייבים לשחרר אותן גם במתיחות. שימו לב איך אנחנו עושים את זה. אנחנו שמים את הכפות ידיים בצורה הזו ואנחנו הולכים אחורה כמה שאפשר. פה אני מרגיש מתיחה בעמה, לא צריך לעשות יותר מדי חזק בשביל לא להיפצע. אנחנו סופרים 10 שניות בסוף המתיחה. אנחנו עושים שני אגרופים, מצמידים אותם אחד לשני. המרפקים והאגרופים נוגעים במזרון, ובצורה הזו אנחנו מעלים מרפקים כמה שאפשר ויורדים. עולים ויורדים. אנחנו עושים את זה סך הכל 10 פעמים. לא לעשות את זה מהר, לנסות להגיע לסוף טווח כל פעם. פה אנחנו סיימנו את החלק של המתיחות. המתיחות הן חלק חשוב לכל ספורטאי, בשביל להימנע מפציעות, בשביל לשמור על גוף בריא. אנחנו הספורטאים האולימפיים, בתקופה הלא פשוטה הזאת, אנחנו ממשיכים להתאמן ולייצג את המדינה.
אבל חשוב שתזכרו, אלופים זה לא רק המדליה. קידה, שיהיה לכם בהצלחה.